שלום, נדמיין שיש לנו 5 לימונים. ובכן, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5 לימונים. ונשאל את עצמנו, במה צריך להכפיל את 5 כדי לקבל 1? או במקרה שלנו, בכמה צריך להכפיל 5 לימונים כדי לקבל לימון 1? נוכל לנסח את השאלה גם באמצעות חילוק. משום שפעולות כפל וחילוק הם שני צדדים של אותו מטבע. וכמה נצטרך לחלק 5 לימונים כדי לקבל לימון 1? אם נחלק 5 עצמים ל-5, נקבל 5 קבוצות של 1. נחלק ב-5 ויהיו לנו 1, 2, 3, 4, 5 קבוצות. לכן ניתן לכתוב ש-5 חלקי 5 שווה ל-1. אם ניקח 5 לימונים ונחלק ל-5 קבוצות, בכל קבוצה יהיה לימון 1. ניתן גם לכתוב ש-5 כפול 5 שווה ל-1. אגב, נקודה זה סימן כפל וניתן לכתוב את זה גם כך. כל המשוואות הללו הן למעשה אותו דבר. מה שמעניין פה זה המינוח. חשוב שנלמד איך קוראים למושג הזה. מספר הופכי. התוצאה שאם יש לנו מספר ונכפיל אותו במספר ההופכי שלו, והכוונה במספר הופכי לפי פעולת הכפל, אז נקבל 1. אז 5 כפול 5 שווה ל-1. זה פשוט משום ש-5 כפול 5 זה בדיוק כמו 5 חלקי 5. אם נפרוס את פעולת הכפל הזו, אז 5 כפול 5 שווה ל-5 חלקי 1 כפול 1 חלקי 5. נכפיל את המונים, 5 כפול 1 זה 5, נכפיל את המכנים, 1 כפול 5 זה 5, כלומר שזה שווה ל-5 חמישיות, וזה שווה ל-1. לכן אם מישהו ישאל אתכם, נתון לנו מספר 217, אנחנו רוצים להכפיל אותו בערך מסוים כדי לקבל 1. מיד נסיק שכדי להגיע מ-217 ל-1, נחלק ב-217. אנחנו יודעים כי לחלק ב-217 זה בדיוק כמו להכפיל ב-1 חלקי 217, נכון? כלומר, אנחנו מכפילים במספר ההופכי שלו. מספר כפול המספר ההופכי שלו שווה ל-1. ושוב, אם יש לנו 5 עצמים, ואנחנו ניקח רק 5 מתוך 5 העצמים הללו, כמה עצמים יהיו לנו? ובכן, 5 מ-5 זה 1, עצם 1. כלומר, הרעיון הכללי הוא ממש ממש פשוט. אפילו אם יש לנו מספר מטורף, כמו 8,345, או אפילו יותר, כמו משהו במיליונים, 8,345,271. וואו. במה נצטרך לכפול את המספר הזה על מנת לקבל 1? פשוט צריך להכפיל במספר ההופכי שלו. כלומר, 1 חלקי 8,345,271. וזה הכל, להתראות.